אז מה זה קורטיזול? קורטיזול זה הורמון שמגיב ללחץ. ומאיפה הוא מופרש? עכשיו נגיד אנחנו נכנסנו לאמבטיית קרח, אנחנו בפנים, קר לנו, קפו לנו. ההיפותלמוס שהוא מערכת הבקרה בין המערכת העצבים למערכת ההורמונים. הוא אומר, אוקיי חבר'ה, יש לנו פה איזה מצב עקה, איזה מצב של לחץ, בואו נפעל. מה הוא אומר? מעל הכליות יש לנו בלוטות אנדוקרינולוגיות, כלומר בלוטת האדרנל, בלוטת יותרת הכליה. משם מופרש הורמון שנקרא קורטיזול. עכשיו, מה קורטיזול עושה? א' כל, הוא מגייס סוכר בדם על מנת ליצור איזושהי פעולה מוטורית. דבר שני, מה שהוא עושה, הוא מוריד את הסף של הכאב, כלומר שאנחנו, למרות שאנחנו מרגישים איזושהי צריבה, איזושהי התמודדות, אנחנו עדיין יכולים לשהות עוד ועוד, על מנת במרכאות להימלט מהמצב. אנחנו לדעת את זה בגלל שכשאנחנו נכנסים לאמבטיית קרח בפעם הראשונה, רמות הקורטיזול הן גבוהות, וכל פעם הרמות הקורטיזול שאנחנו מפרישים לחשיפה שהיא דומה, הן פחות ופחות ופחות. וגם אחרי שאנחנו יוצאים מאמבטיית קרח, ההיפותלמוס שלנו מגיב פחות ללחצים, כי הוא כבר מורגל לרמת לחץ הרבה יותר גבוהה באמבטיית קרח, מאשר החוויה הנפשית או הפיזית שאנחנו חווים ביום יום. אז אנחנו למעשה יכולים לחוות מחדש את המערכת העצבית וההורמונלית שלנו על מנת להוריד את הלחצים בגוף. אז חבר'ה, תמיד תחשבו למה הכל עובד כמו שאנחנו רוצים. למה אנחנו עושים א', ב', ג', ד', ולא, הנה עשיתי אמבטיית קרח, בוא נראה מה יקרה. תמיד להבין, תמיד לחקור ותמיד לדעת. נו בראש.